אני רציתי לתת קצת רעיונות לדברים יותר מעניינים שאפשר לעשות עם ארוחת הבוקר, למשל, חוץ מלאכול אותה. יש כאן בקבוק, אני השתמשתי בבקבוק של מעבדה, אבל אפשר להשתמש בכל הגרטל שהוא לא רחב מדי, ויש כאן ביצה קשה, מקולפת. אני צריך לבדוק את כל הפרטים, ככה זה במופע של קוסם. זה לא קוסם, זה מדע. רגע, זה קוסם מדעי. הנה, בבקשה. בבקשה, הביצה לא נכנסת לתוך הבקבוק, ואני אדליק עכשיו חתיכה של עיתון, ניתן לו לבעור. הביצה נכנסה. הביצה נכנסה. זה לא יאומן. אוקיי, אבל את הרי לא קוסמת רגילה, ואת גם תגלי לנו עכשיו את סוד הקסם, אז איך העניין הזה פועל? טוב, אז העיתון הבוער בתוך הבקבוק חימם את האוויר. האוויר החם התחיל לזוז, וכתוצאה מזה נוצר בבקבוק אזור עם לחץ אוויר נמוך. מבחוץ נשאר לחץ אוויר רגיל, והאוויר בחוץ דחף פנימה את הביצה. זה פועל על פי איזשהו חוק מדעי? כן, לחוק הזה שאוויר שזז יוצר לחץ נמוך קוראים חוק ברנולי. דניאל ברנולי היה... ברנולי זה גם האיש שאחראי לכל מה שקשור לתעופה, שעקב אחרי מעוף ציפורים. ברנולי היה מדען שהתעסק בזרימה של נוזלים ושל גזים. כתוצאה מהחוקים שלו, אנשים התחילו להסתכל ולראות איך אפשר ליישם את החוקים האלה ולהבין דרכם תופעות בטבע. ככה הבינו למשל תעופה של ציפורים. ציפורים גדולות שדועות הכנף שלהם נראית ככה, היא כמורה למעלה ושטוחה למטה. כן. האוויר, בגלל הצורה, האוויר עובר יותר מהר בחלק הכמור של הכנף. כאן נוצר אזור של לחץ נמוך, פה הלחץ יותר גבוה, והציפור פשוט עומדת על הלחץ הגבוה. זה מה שנקרא העילוי? זה נקרא כוח העילוי, כן. יש לי כאן עוד דוגמה לחוק ברנולי. אגב, יש לנו בעיה, איך משתמשים עכשיו בביצה? יש איזה פטנט להוציא אותה החוצה? איך אפשר להוציא אותה החוצה? נו. הפוך. פשוט הפוך. מקררים? אפשר לשים אותה מעל קומקום רותח, ואז העדים עוד פעם ייצרו כאן אזור של לחץ נמוך, והביצה תצא החוצה. ואפשר עדיין לאכול אותה? אפשר לאכול אותה מאושנת. מאושנת. טוב. כדור אף ואף. זה נפלא. רגע, זה יכול להיות גם כדור יותר קטן? תנסה. ידעתי שאני... רגע. מי? יש סיבה שהכדור הזה אף יותר נמוך מהכדור הגדול? אני חושבת שכן. לא לכל דבר יש חוקים ויודעים בדיוק. כשמפעילים את מייבש השיער, יוצא מתוכו זרם של אוויר. בגלל הצורה של הכדור, כמו עם הכנף של הציפור, זרם האוויר בקצות הכדור הוא יותר מהיר. ונוצר כאן שוב אזור של לחץ נמוך, והכדור נשאר שם. באוויר. כאן הכמירות היא קצת יותר קטנה, ולכן האפקט הזה הוא פחות מורגש. למה הכנתם את הכדור הזה סתם? הכנתי אותו, כן, כי חשבתי אולי בטלוויזיה אוהבים לראות דברים צבעוניים ומקושטים. אז בואי תגיד לנו דבר צבעוני אחרון ונראה. אני עושה. המייבש הזה פשוט, המייבש השיער הזה, הוא מתעייף, כן. יש בתוכו, גם זה מדע, יש בתוכו וסת שלא נותן לו לעבוד כשהוא חם מדי. כן, כן. בואי נעבור לניסוי האחרון שהכנת פה, יש פה שני בקבוקים צבעוניים. יש לי פה שני בקבוקים ומפה. אני עוד מעט אצטרך ללכת ואני ארצה לקחת את איתו. זה קסם? את יודעת, אני רואה את זה בסרטים, אני לא הבנתי איך זה נעשה, והנה זה נעשה כאן לנגד עינינו, אז בואי תסביר לנו, אני מבין שזה כבר לא קשור לברנולי. זה לא קשור לחוק ברנולי, זה הסבר קצר, אני אתן הסבר קצר, כדי לקבל את ההסבר המלא ולראות תופעות אחרות שקשורות בחוקים האלה, תצטרך לבוא למוזיאום. ספרי לנו עוד בדקה שנותרה לנו על המוזיאון. מה קורה שם? מה אפשר ללמוד שם? האם באמת אנשים יכולים להגיע לשם כמו במוזיאונים אחרים ולהתנסות כן, פיזית בדברים? כן, המוזיאון שלנו הוא מוזיאון פעיל במיוחד. הוא נבנה במטרה לקרב למדע גם אנשים שלא מתעסקים בזה, גם אנשים שיושבים מחוץ לאוניברסיטאות. ואנחנו מאמינים שהשיטה הכי טובה ללמוד מדע זה לגעת, זה להתעלל בארוחת הבוקר ולהכניס אותה לתוך בקבוק. זה לעשות דברים לא שגרתיים עם מייבש השיער. אצלי, בבית לא תמיד מרשים, לא תמיד יש את האפשרות לעשות את זה. אצלנו אפשר לעשות הכל. אצלנו צריך לגעת. אני טרם ביקרתי במוזיאון, אבל בצד הדברים היומיומיים הקטנים האלה, אתם גם מדגימים עם מתקני
ענק בדומה למוזיאונים אחרים? לא, אנחנו דווקא חשבנו שלפני שאנשים יודעים איך עובדים טילים וחלליות ודברים מאוד מאוד מורכבים, כדאי להבין איך עומדים הדברים הפשוטים, איך עפות ציפורים, איך אפשר למשוך מפה מתחת לכלים, כל הדברים, למה דברים זזים, למה הם נופלים, למה הם לא נופלים. כל הדברים האלה נראו לנו חשובים ללמוד אותם בתור התחלה. כשהמוזיאון יגדל, אנחנו נשמח להכניס דברים אחרים יותר משוכללים, או יותר טכנולוגיים. אולי סתם כדי לעורר אמון, אני רוצה לעשות את הניסוי הזה בעצמי פעם אחת. בסדר? אני פשוט רוצה לראות אם העסק אכן עובד. שזה עניין של זריזות ידיים. כל מה שאתה צריך לעשות... מניש, אני לא קוסם מומחה. אחת, שתיים, רננה, אני יכול פשוט למשוך? אתה יכול? על אחריותך, רננה? שלוש. יפה מאוד, יפה מאוד. רננה, אני ממש, ממש מודה לך. אתה רואה? זה לא קסם, כל אחד יכול לעשות. כל אחד יכול. תודה רבה לך. ואנחנו ננסה להמשיך עם הקסמים האלה, ואולי מדי פעם אנחנו נזמין לכאן את רננה, או אולי אנשים מוזיאונים אחרים, כדי להדגים לנו קסמים מדעיים. כן, זה הרגע שבו אנחנו כדרכנו מתגלגלים בזהירות אל החדשות.